אז איך עושים ברול סטארס צ'יטים? כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לגוגל ולכתוב נולס ברול. ככה, בדיוק איך שאני כתבתי. אחרי זה אתם לוחצים על האפשרות הראשונה. יורדים עד הסוף למטה. עולים טיפה וזה יראה לכם את הקטגוריה הזאת. הקטטה של נולס ואורד. עכשיו אתם לוחצים על האורד הירוק. וזה יראה לכם ככה. אתם לא צריכים לעשות כלום ולחכות עד שזה יראה לכם את זה. זה יראה לכם, הקובץ הזה עלול להזיק. עכשיו לי זה כותב האם להוריד את הקובץ שוב, כי יש לי אותו כבר. כי הורדתי כבר את הברול סטארס צ'יטים. זה יראה לכם, הקובץ עלול להזיק. אז פה איפה שלי יש להורדה מחדש, לכם יהיה כתוב להוריד בכל זאת. מי שרוצה יכול להוריד בכל זאת. כאלה שמפחדים, אל תורידו. תעשו להוריד בכל זאת, ויהיה לכם את הברול סטארס צ'יטים. עכשיו בגלל שלי יש, אז אני לא צריך לעשות את זה. ופשוט זה הברול סטארס צ'יטים. אתם יכולים להיכנס לברול סטארס צ'יטים ולראות איזה סקינים עומדים לצאת לפני כולם. עומד לצאת הסקין הזה למורטיס, וגם הסקין הזה, וגם הסקין הזה. אתם יכולים גם לראות של ספייק עומד לצאת הסקין של ספייק הקקטוס. אתם יכולים לרדת למטה, לראות את ליון עם הסקין הזה. למה? כי זה עומד לעלות 299. סקין חדש שעומד לצאת. אתם יכולים לראות פה הכל לפני כולם. כל משחק זה מעלה לכם 100. אתם יכולים גם לראות פה אפילו את האירועים החדשים שעומדים לצאת. אתם יכולים ללכת פה עד סוף בברול סטארס, אגדי, בום, בום, אגדי. אתם לוחצים עליו ויכול לצאת לכם סקינים. כל פעם שאתם יוצאים ונכנסים לברול סטארס, זה יראה לכם עוד פעם מחדש את כל הדברים אפילו שאספתם. אתם יכולים אפילו לעשות כאן ולשים פה איזה שאתם רוצים. אני אישית לא יודע מה לשים, אבל אני מנכ"ל ברול סטארס. אתם יכולים לשים פה את הרמות שלכם, את זה, ואפילו לא לשים כלום. גם במשחק הרגיל אתם יכולים לעשות את זה. ואתם יכולים לשחק כרגיל. וזהו, זה הסרטון. אז מקווה שנהנתם, יאללה ביי.